כבוד שר הכלכלה, חבר כנסת אלי כהן, ברוך בוכה לאולפנינו. זה לא קורה כל יום. תודה, אני שמח מאוד להיות כאן. אתה בא עם, כשבזירה הפוליטית הישראלית יש ריח חזק של בחירות. תקופה שהיא בהחלט לא פשוטה, תקופה מאתגרת, לא מעט חקירות, עדים, דברים כאלה ואחרים, אבל אני עדיין חושב שעוד מוקדם לבוא ולדבר על בחירות. אני מזכיר לך כל פעם שאנחנו נמצאים בשיא של איזה פרשה, ישר חושבים שהולכים בנושא הזה לבחירות. אני חושב שאנחנו, גם בכנסת, לא יכולים על בסיס חקירה, על בסיס רסיסי מידע, על בסיס הדלפות שמגיעות מכאלה מקומות ואחרים, לבוא ולקבל החלטות. מדינת ישראל היא מדינה מתוקנת. יש את המשטרה, יש את היועץ המשפטי לממשלה, יש את בית המשפט. אני מציע שלאחר שאנחנו נשמע את התייחסות היועץ המשפטי לממשלה, נוכל באמת לראות לאן פנינו מועדות. אתמול היה אצלכם בכנסת מפכ"ל המשטרה, והייתה לו הופעה די מרשימה. איך התרשמת מההופעה שלו והתשובות שלו לשאלות של ועדת הפנים של הכנסת, חבר כנסת קיש וכל החבר'ה שם? אני לא הייתי נוכח בוועדה, אני כמובן קראתי עליה. אני חושב, קודם כל, טוב שיש את הדו-שיח וטוב שאנשים שואלים שאלות. אנחנו מדינה דמוקרטית. אני חושב שזה הדבר היפה ביותר במדינת ישראל. שכל אחד יכול לבוא ולהגיד את דעתו, לומר את דבריו. חברי הכנסת מהקשת הפוליטית השונה יכולים לבוא ולשאול שאלות. ובהחלט היו שם שאלות ברורות, שאלות נוגבות. במדינת ישראל, אתה יודע, כולם שווים בפני החוק. זה לא משנה אם אתה עובד זוטר או מנכ״ל של חברה, אם אתה איש מן היישוב, אם אתה שר ראש ממשלה, אם יש חשד שעשית דבר לא תקין, חוקרים, ואם אתה אשם, אתה גם משלם את המחיר. זה מה שיפה שבמדינה דמוקרטית, שבה כולם שווים. אתם לא פוחדים שכל הדבר הזה, מה שקורה עכשיו בעניין ראש הממשלה, ישפיע על כולנו לרעה בבחירות הבאות? לא, אני חושב שבסופו של דבר אנחנו צריכים לבוא ולנהוג באחריות כלפי מדינת ישראל, כלפי החברה הישראלית, ואני חושב שמצפים איתנו להמשיך לבוא ולהוביל את הכלכלה ואת החברה, ומדינת ישראל היום היא חזקה מדינית, חזקה כלכלית. עשינו לא מעט צעדים עבור אזרחי ישראל במהלך השנה האחרונה. אתה יודע, תמיד אומר שר האוצר משה כחלון, ואנחנו אומרים שאצלנו אין צבע לאנשים. לא משנה לצורך העניין מי במה הרקע שלו, ובאמת אנחנו מקדמים נושאים שהם לטובת כלל אזרחי המדינה, ללא קשר למוצא או לרקע שלהם. העלינו את סל הבריאות, הורדנו את מחירי המים ב-15%, הגדלנו את הקצבאות קשישים לאלה שאין להם פנסיה. אתה יודע, סגרנו בסם את מכונות המזל. מכונות המזל שמדינת ישראל דרך מפעל הפיס הייתה מפעילה, ואנשים היו הולכים בפינות הרחוב, מאמרים, מפסידים אלפי שקלים. אנחנו לא הגדלנו את הקצבאות על מעט שאנשים יפסידו אותם באימורים. אנחנו הגדלנו את הקצבאות על מעט שאנשים יוכלו לחיות בכבוד, בצורה יותר טובה. ואני שמח לומר לך שהיום אנחנו רואים עלייה בשיעורי התעסוקה, ירידה באבטלה. עוד השר, אנחנו עוד נדבר הרבה על הפן הכלכלי של הרעיון הזה. אני רוצה להמשיך טיפה או טיפה בעניין של העניין הפוליטי. ואני רוצה לשאול אותך, האם אתה רואה את כולנו במצב שהיא מצטרפת שוב לליכוד? כולנו, אני חושב שאחרי 3 שנים מוכיחה שהיא מפלגה חברתית, אחראית. עם 9 חברי כנסת עכשיו. היום אנחנו 10 חברי כנסת, בסקרים אנחנו תמיד בין 7 לבין 11 מנדטים. לדעתי בסוף היום, שאנשים יגיעו ולהחליט ולהצביע, כמעט בטוח שהם יצביעו כולנו, כי הם יבואו ויראו מי בא ועשה למענם. אתה יודע, לא כלם פאדי, לא דיבורים, אלא מה עשיתם. אתה יודע, לא דיבורים. ואנחנו עשינו, אנחנו פעלנו לבוא בכל אחד מהדברים ולהשפיע על כל בית בישראל ועל כל אזרח שהחיים שלו כאן יהיו טובים יותר. אנחנו חזקים לא בדיבורים, אנחנו חזקים בעשייה. אתם גם מנסים לעשות קופי למה שעשה כבוד השר כחלון בזמנו בעניין הסולולר. אתם בינתיים עוד לא הצלחתם כמו שקיוויתם להצליח בעניין הדיור ועוד כאלה וכאלה דברים. בסם, בוא נדבר. בממשלה הקודמת דיבר שר האוצר הקודם יאיר לפיד על מע"מ אפס. כמה דירות היו במע"מ אפס? תשובה בגוף השאלה, אפס. כן. אנחנו נתנו כבר 46,000 זוגות
צעירים זכו בפרויקט במחיר למשתכן. זה קיים גם במגזר היהודי, זה קיים גם במגזר הערבי. אנחנו עושים תוכניות מתאר, כפי שלא היה כמוהם במגזר הערבי, בכיוון שנקדם את תוכניות המתאר, אז יהיה לאנשים דירות ולא יצטרך לבוא ולראות עבירות בנייה מן הצד השני. אז באנו וראינו את זה. אנחנו טיפלנו לבוא ולטפל במונופול של הבנקים, שאף אחד במשך 47 שנה לא יזכה לבוא ולגעת בו, טיפלנו בו, לשבור את המונופול של מכון התקנים, להוריד את המכסים, אתה יודע, הורדנו את המכסים עכשיו על בגדי ילדים ועל טלפונים סלולריים. קוסמטיקה וכל. ועל קוסמטיקה והכל. והנה רואים את המחירים יורדים. אני רוצה שאנשים באים לעשות את הקניות, שיוכלו לבוא ולקנות יותר, יוכלו לבוא ולחיות בכבוד. אתה יודע, להוריד את מחירי המים ב-15%, להוריד את מחירי החשמל ב-11%, מחירי התחבורה הציבורית ב-24%. ואתה יודע, הדברים האלה שאנחנו עושים, אתה יודע, שאנחנו לוקחים את הקשישים שאין להם פנסיה, והרבה קשישים שאין להם פנסיה, דווקא בעיקר במגזר הערבי, כי שם לא עבדו בהחלט אנשים לצורך בעבודות יותר מסודרות. ולכן נותנים להם אפשרות לחיות בכבוד, מוסיפים עוד 300-400 שקלים בחודש. אבל זה לא רק דבר חברתי, זה לא רק לתת להם לחיות בכבוד, זה גם דבר נכון כלכלית, מכיוון שאם אותו קשיש יש לו עוד 400 שקלים, מה הוא יעשה בכסף? יוכל קצת לקנות יותר, במקום לקנות עוף, יקנה בשר, יקנה משהו קטן לנכדים, והדבר הזה מניע את הכלכלה, וזה מה שמוביל לשמחתנו, שכלכלת ישראל היא חזקה, עם 320 חברות בינלאומיות שפועלות במדינת ישראל. אתה יודע, פעם אם מישהו רצה לעבוד בגוגל, בפייסבוק, באינטל, היה צריך אולי לנסוע לארצות הברית, היום לא. כל החברות האלה קיימות כאן, נמצאות כאן. אני רוצה לומר לך שאנחנו אצלי במשרד הכלכלה והתעשייה, פועלים רבות, גם במגזר הערבי, דרך מרכזי המעוף. אנחנו מקימים אפילו חממות טכנולוגיות. הקמנו חממה טכנולוגית לפני כשנה וחצי בנצרת, והיה בחור צעיר שכבר עשה אקזיט של 20 מיליון דולר. יש בחורים מוכשרים וצעירים. קח את ג'וני, בחור ערבי ישראלי, שהיום אחד מהבכירים באפל העולמית, ואנחנו רואים למעשה איך עובדים ביחד, איך חיים ביחד, איך יכול להיות דו-קיום תוך כבוד הדדי ביחד לטובת כולנו. כמה המגזר הערבי חשוב למשרד שלך, כבוד השר? אני אגיד לך. היום מדינת ישראל היא הכלכלה ה-21 בעולם מבחינת תוצר לנפש. אני שמתי לעצמי יעד תוך 5 שנים להיות מקום 15 בעולם. על מנת להיות מקום 15 בעולם, אם אני אצליח לבוא ולקדם גם מספר מגזרים, ביניהם המגזר הערבי, לשלב אותו יותר בכלכלה, המגזר הערבי ייהנה ומדינת ישראל תהנה. ולכן אם אני אצליח להגדיל אותם יותר בשיעורי העבודה, במקצועות יותר מתגמלים, יותר משתלמים, כולנו נהנה בזה. לכן שילוב המגזר הערבי הוא לא חשוב רק למגזר הערבי, חשוב למדינת ישראל, הוא חשוב לכלכלה הישראלית. באיזה מידה אתה מצליח במשרד שלך, כבוד השר, ליישם את הדבר הזה שאתה מדבר עליו? אז אנחנו קודם כל, יש לנו קודם כל מרכזי מעוף. גם הצופים שרואים אותנו עכשיו, יש לנו מרכזי מעוף ברבים מבין היישובים במגזר הערבי. מי שרוצה לבוא ולפתוח עסק, רוצה לקבל הלוואה, רוצה לקבל קורס, הדרכה, ייעוץ מקצועי, תגיעו אלינו. אנחנו כאן רוצים לבוא ולראות ולסייע לכם. מה זאת אומרת, תגיעו אלינו, אנשים רואים אותנו? אלינו למשרד הכלכלה, תבדקו, תכנסו לאינטרנט. כי אתה יודע, אתה עכשיו מדבר בטלוויזיה. באתר פאנט, אתר מעולה, תיכנסו שם. תודה. תחפשו ותראו לצורך העניין איפה יש מרכזי מעוף של משרד הכלכלה, הכי קרוב לבית שלכם, יש לא מעט במגזר הערבי, עם אנשים שיודעים לבוא ולתת את השירות, תיכנסו ויתנו לכם הדרכה לקראת הנושא של פתיחת העסק, לקראת הנושא של יזמות. אנחנו רוצים גם לעודד נשים יותר, להגדיל את שיעור התעסוקה של נשים. לכן במגזר הערבי אנחנו גם מאשרים הרבה אזורי תעשייה שהם קרובים לבית לצורך העניין, על מנת שאנשים רוצים לעבוד קרוב לבית. עכשיו השארנו עוד 100 דונם בסכנין, והיה שם ביקוש מהיר, שמה שנקרא, רצינו להקצות 100 דונם, היה ביקוש של מעל 300. אז אנחנו נרחיב את התוכניות. כלומר, הדבר הזה הוא אינטרס של מדינת ישראל, ויש גם הרבה אנשי עסקים מהמגזר, מוצלחים, רציניים, איכותיים, ואתה יודע מה כולם מדברים איתי? זה שרוצים לעבוד, להתפרנס, לחיות בכבוד, וזה מה שאותנו מעניין. ובעניין אזורי תעשייה, השר אלי כהן, האם אתה חושב שאתם מצליחים להשחיל, להכניס, להקים אזורי תעשייה במגזר הערבי בצורה משביעת רצון?
אני חושב שכן, אבל ניתן גם לעשות יותר. קודם כל, בוא נדבר כי סליחה, במקום שכאילו האזרחים הערבים יבואו לתל אביב ולמקומות אחרים, למה שלא יהיה להם מאזורי תעשייה באזורי המגורים שלהם? וזה טוב גם להם וגם למדינה. נכון. קודם כל, אנחנו בעד שליד כל יישוב, בין אם הוא יהודי ובין אם הוא ערבי, שלידו אזור תעשייה. היום חלק מאיכות החיים זה שאתה לא צריך לנסוע מרחק רחוק מדי לעבודה, אלא שיהיו יותר קרובים אליך. במגזר הערבי יש גם מאפיין שהרבה פעמים רוצים שאנשים יעבדו יותר קרוב לבית. ולכן, לכל המגזרים ולכל היישובים, אנחנו בונים אזורי תעשייה. אמרתי לך, היה אצלי מאזן גנאים, סכנין, אמר לצורך העניין, רוצה שצ'יק צ'ק נקצה את הקרקע. תוך חודשיים מה שישבנו, הקצינו את הקרקע לעוד 40 יזמים שיכולו לבוא ולבנות את המפעלים שלהם בסכנין. באקסל, יש עכשיו תוכנית מתאר שמתקדמת, וגם שם אנחנו מאשרים. אנחנו גם רואים הרבה שיתופי פעולה של אזורים שהם מתחלקים עם יישובים יהודים וערבים שפועלים ומנועלים ביחד מודל מצוין. עכשיו עשו במועצה האזורית גליל תחתון ושיבלי, אנחנו מקדמים שם. כלומר, הייתי בעידן הנגב, שם אנחנו נראה גם שיתוף פעולה מדהים בין להבים, בני שמעון, רעת, אתה רואה שם אזורי תעשייה, מפעלים מתקדמים, ואתה יודע עוד מה חשוב לי? לדאוג שיהיה לא רק מפעלים, מפעלים איכותיים. לדאוג להביא לשם גם טכנולוגיה. אני לא רוצה מפעלים שמשלמים שכר מינימום. אני רוצה מפעלים שמשלמים לאנשים שכר נאות, שכר גבוה. זה המטרה שלנו. כי אם האנשים ירוויחו יותר, יעלו את רמת החיים, יצרכו יותר, יבואו פחות לעזר בשירותי הרווחה, וזה אינטרס משותף של כולנו. מה, איזה מין תוכניות שאתה יודע עליהן הוקמו או נעשו או בוצעו באזור רהט, בנגב? קודם כל, אני חושב שהמפעל הגדול ביותר זה המפעל של סוטוסטרים. מפעל שמעסיק 800 נשים בדואיות. אתה יודע, אני ישבתי אצל טלל, ראש העיר. טלל גרינאוי. נכון. והוא אומר לי, אני אגיד לך מה אומר. הוא אומר, אני רוצה להקים מפעלים שישלמו לי ארנונה. זה הדבר הראשון אצלו. נכון, אז קודם כל כן. אז קודם כל אני יכול להגיד לך שעידן הנגב מלא עד אפס מקום, אנחנו מרחיבים אותו בצד הדרומי שלו בשלב סוף. ואתה מה מספר לי, נכנסו לסוד הסטרים. חברה ישראלית מצליחה ברמה עולמית. ועובדים שם 800 נשים. הוא אומר לי, האישה הזאת, שאתה רואה אותם, עד לפני כמה חודשים הייתה מתחילת הבוקר, אומרת לבעל, תזרוק לי 50 שקל, שיהיה לי איך לגמור את היום. היום היא מרוויחה 7,000 שקל. אולי הוא מבקש ממנה. אולי הוא מבקש ממנה. והיא נותנת והולכת לילדים. כלומר, זה שינוי חברתי. ואז יש לה יותר לתת לילדים, יותר לחינוך. זה הכיוון. וכשאתה רואה את מפעל קרגל, זה מבחינתי שליחות. שאנשים בבוקר יוצאים לעבוד, מפרנסים בכבוד, דואגים לילדים. יש דבר יותר טוב מזה, להקים מפעלים ולראות את זה. והנה, עידן הנגב הצלחה. אנחנו מרחיבים אותו בעוד שטחים נוספים מדרום. ואתה יודע, מה שיפה אני רואה באותם מפעלים, את הדו-קיום. איך אנשים עובדים יחד. איך הם לצהריים הולכים לאכול אותה יחד. וזה בעיניי דבר יפה. גם פרנסה, גם לחיות בכבוד. אתה יודע שאנחנו, חלקה של המגזר, האוכלוסייה של הערבית הוא 20% מהאוכלוסייה. אבל אנחנו מקצים להם על פי החלטות הממשלה כמעט 40% מתקציב המשרד בפיתוח אזורי תעשייה על מנת לצמצם פערים שהיו משנים קודמות, והיו פערים, ועדיין יש פערים, אבל אנחנו משקיעים על מנת לצמצם את האפליה. מה הרקע שלך, כבוד השר? אני קראתי עליך, אבל נשמע את זה מפיך יותר אז כן, דבר. אני הייתי 11 שנה בצבא, אני גר בחולון, נולדתי בחולון, אני נשוי, יש לי 4 ילדים. אחרי שהייתי בצבא 11 שנה הייתי רואה חשבון, הייתי מרצה באוניברסיטה. לפני שהיית מרצה. אז ישר, במקביל, את ההרצאות הייתי עושה בשעות הערב באוניברסיטת תל אביב, בפקולטה לניהול, הייתי מרצה לחשבונות, הייתי מרצה למימון, ואחרי שהשתחררתי מהצבא הייתי במשרד רואי חשבון, משרד אחד הגדולים. היית גם משהו חשוב בכנסת, באחד הוועדות. אחרי זה אני אגיע, כן, הייתי גם בכנסת. אחרי זה הייתי רואי חשבון, לאחר מכן ניהלתי חברה מאוד גדולה, חברת הכשרת היישוב, חברה שפעלה בתחום הנדל"ן. מאוד מפורסמת גם. כן, בתחום הנדל"ן, בתחום המלונאות, אנרגיה וכן הלאה. ולאחר מכן נכנסתי לכנסת. אני מכיר את משה כחלון עוד מימים שהכרנו בזמנו שעוד הוא היה בליכוד. אתה אוהב אותו? איך אפשר שלא?
תגיד לי מי... אתה צודק. תגיד לי מי לא אוהב אותו. כן. איש שפי וליבו שווים. כן. איש עשייה. איש אגב שמאמין בדו-קיום. נכון, אתה כן. יודע... על הרקע הזה אני אוהב אותו גם. נכון. אתה יודע שהוא גר בבית משותף, בין 4 קומות בחיפה. כן. ושם יש שני שכנים יהודים, אחד מהם כחלון, השר כחלון, ושני שכנים ערבים. זה ספר לך עוד סיפור. הם לא במקרה הגיעו שם. הם קנו את הקרקע ביחד ובנו בניין. כלומר, זה אתה רואה את הדו-קיום, והוא אדם שמכבד את האנשים, אבל איש ישר ואיש של עשייה. וזה מה שכולנו עושה. יכול להיות שאנחנו לא מספיק טובים בהסברה. יכול להיות שאנחנו צריכים קצת יותר, אתה יודע, לעשות פרופוגנדה ולהגיד מה אנחנו עושים. האמת, האמת... אנחנו משתדלים לעשות את העשייה. האמת, אם מותר לי. קודם כל, באמת, משה כחלון, הוא אדם מאוד נחמד, ככה מצטייר כל הזמן בכל הקריונות, בכל השידורים, בכל ההופעות שלו. וגם אתה, ככל שאתה מופיע, גם אתה מופיע בצורה מאוד מכובדת, ואנשים אוהבים לשמוע אותך. אז בהחלט, לדעתי, תראה, אני לפעמים מביע דעות ברעיונות שאני עורך כאן. לדעתי, אתם יכולים בהחלט לנצל את הדברים שאתם עושים, הדברים הטובים שאתם עושים, הרבה יותר מאשר אתם מנצלים, באמת. כי שר כמו שיש לו רקורד, כמו כחלון, עם מה שעשה בסולולר, במה שהוא משתדל עכשיו לעשות בעניין של הבינוי ושיכון וכל הדברים האלה, זה לא מעט דברים, וגם מה שאתה עושה, אתה, אני לפחות מרחוק רואה אותך, משתדל ללכת באותה דרך, כמה שיותר להוזיל, כמה שיותר לתת שירות לתושבים, כמה שיותר לעזור לאנשים, ואלה דברים מאוד חשובים. אכן כן, זו המטרה שלנו, תראה. השר כחלון ואני, גדלנו בבתים פשוטים. ואנחנו, מה שנקרא, מכירים את החיים, ואתה יודע, יש משפט שאומרים, הסווה לא יודע אף פעם מה מרגיש הרעב. ואנחנו התחלנו באמת בחיים לאט-לאט, ויש משפט שאומר, דע מאין באת ולאן אתה הולך. כלומר, לא משנה איפה אתה נמצא היום, אל תשכח איפה אתה היית. ומה שחשוב לשר כחלון ולי, שכל ילד במדינת ישראל, לא משנה אם הוא הגיע מבית מבוסס או מבית חלש יותר, שיהיה לו הזדמנות להצליח. ויכול לראות גם את השר כחלון וגם אותי, שאם הגענו, אז כל אחד יכול לשאוף, להעיז, לעשות, להגיע, להגיע לכל תפקיד בנושא הזה במדינת ישראל. בעניין הפעילות הפוליטית שלכם, אני שאלתי אותך בתחילת הרעיון הזה, אם אתם מתכוונים בצורה זו אחרת להצטרף לליכוד. אני לא אומר את זה כדי לנגח או כדי ללעוג חס וחלילה, אבל אני שואל באמת, האם ייתכן מצב שכולנו שוב חוזר, הרי כך לנו איש הליכוד לשעבר. הוא היה מראשוני מהכי פופולריים בליכוד, אתה זוכר בטח. בהחלט היה פופולרי ואני עזרתי לו. השאלה, אם זה בא בחשבון שכך לנו עם כולנו חוזר לליכוד. זה לא עומד על הפרק. או עכשיו לא פופולרי הדבר הזה, אפילו לדבר על זה. לא, אני אחלה לך משהו, גם אם היה תקופה כזאת או אחרת, אני אגיד לך, זה לא עומד על הפרק. זה לא עומד על הפרק מכיוון שאני חושב שכולנו הוכיחה במהלך 3 שנים האחרונות שיש לה מקום מכובד בפוליטיקה הישראלית. אתה רואה אותנו פועלים בצורה ממלכתית כלפי כל המגזרים. לא מעליבים, לא משמיצים. אתה רואה אותנו עושים. אתה יודע, אני אומר לך שאם אתה תבחר כאן בעולם ותעשה פאנל, תיקח מכל מפלגה נציג אחד, ותגיד, תספרו לי מה המפלגה שלכם עשתה 5 דברים. 5 דברים שעשיתם עבורי, אני אזרח ישראלי. אני אומר לך שאתה תראה שהאחרים יתקשו לתת לך 5 דברים, אבל כולנו תוכל להגיד לך 20 דברים שהיא באה ועשתה. ולכן, אתה רואה שבא מישהו כמונו ומטפל באמת בנושאים החברתיים, מתייחס לכולם בצורה שווה, אתה רואה לבוא ולתת לאנשים דיור, להוזיל את יוקר המחיה, לפתוח את הבנקים. הבנקים זה גם סוגיה לא פשוטה. אבל מה שאתה אומר, כבוד השר, מה שאתה אומר, כבוד השר, זה יותר מתאים ויותר מיושם על המגזר הכללי, פחות על המגזר הערבי. העניין של המשכנתאות וכל הדבר הזה, זה לא מי יודע מה, המצב לא מזהיר במגזר הערבי, או אני טועה. קודם כל, וזה האינטרס שלנו לשפר את זה. ויש דברים שבהחלט אנחנו מצליחים, תראה, הנושא של תוכניות מתאר. תוכניות מתאר שלא היו קיימות במגזר הערבי, והם בין היתר היו סיבה לחריגות בנייה. מי נהנה ממנו? אף אחד לא נהנה ממנו. ולכן קידום תוכניות מתאר היה במהלך השנים האחרונות כפי שלא היה מעולם בנושא של המגזר הערבי. ואז הדברים האלה יהיו ויבשילו.
זה שאנחנו דואגים שהבנקים יהיו בתחרות. אתה יודע, אחד המקומות שקשה לקבל הלוואות, לא רק משכנתאות, הלוואות בכלל, זה במגזר הערבי. ואנחנו כאן פועלים בצורה שווה, וגם אפשר במסגרת העסקים לבוא ולקבל. ואנחנו לא רוצים שיהיה מיזוג של בנקים, אלא אם לא יהיה מיזוג של בנקים, יהיה תחרות ויהיה לכולם בנושא הזה יותר אשראי. ואנחנו נותנים היום, מכיוון שיש פערים, בוא, מי שיגיד שאין פערים, פשוט לא יגיד דברים נכונים. מכיוון שיש פערים, אז אנחנו לא נותנים 20% תקציב למגזר הערבי כמו חלקו באוכלוסייה. כלי במשרד אנחנו נותנים כמעט 40% בשביל לקסות על הפערים משנים קודמות. והנה אני מזמין אותך, עוד כמה חודשים, לבוא איתי לסכנין, לראות שם 40 מפעלים, לבוא לראות איתי באקסל, לבוא ולראות אזורי תעשייה ברעת, אזורי תעשייה משותפים, שכולם שם חיים בצורה טובה ומכובדת. ואני יכול להגיד לך דבר אחד, אנחנו פועלים לצמצם פערים. ודבר נוסף, אנחנו במהלך 3 שנים האחרונות עשינו מגוון רחב של דברים. העלינו את הקצבאות קשישים, עשינו תוכנית חיסכון לכל ילד, הורדנו את המחירים, עשינו את זה לכולם. עשינו את זה בצורה שוויונית. אף פעם אצלנו לא הפלנו לטובת מגזר כזה או לטובת מגזר אחר. בצורה שווה לכולם. נהפוך הוא, אנחנו נותנים העדפה מתקנת לאוכלוסיות מסוימות. והנה אני רוצה לנצל את הבמה אצלך. מי שקולט 5 עובדים בקרב בני מיעוטים, יכול לפנות אליי למשרד, למסלול תעסוקה, ולקבל השתתפות של 30% בשכר למשך 30 חודשים, דבר שלא קיים במגזר היהודי, קיים לצורך העניין. אבל בטח יש תנאים שלא יכולים לעמוד בהם. לא, יש לנו כמה מסלולים, לשמחתנו אנחנו נותנים במסלול הזה 340 מיליון שקל בשנה. הרי אני כל הזמן בודק את עצמי, אתה יודע, אני גם עורך חשבון, אני איש של מספרים. אנחנו בודקים את עצמנו כל הזמן, אם אנחנו עומדים ביעדים ובמדדים. אצלי במשרד יש 100% ביצוע, 340 מיליון שקל בשנה, אנחנו שמים לטובת הדבר הזה, ואנחנו רואים שמעסיקים יותר ויותר. ולכן אני גם מנצל את הבמה המכובדת הזאת אצלך, להגיד למאזינים, להגיד לצופים שלנו, שרואים אותנו במקומות השונים, אם אתם פותחים עסק ומעסיקים עובדים מקרב בני המיעוטים, תגיעו אלינו. יש לנו כלים... גם ערבים? זה תופס לי גם ערבים? כן, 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 בהחלט, גם ערבים. אגב, כל היישובים של בני המיעוטים נחשבים כאזורי עדיפות לאומית א', אתה יכול לדוגמה, קח את אבו גוש. אבו גוש נמצאת במרכז הארץ. היא נחשבת אזור עדיפות לאומית א'. מה זה אומר אזור עדיפות לאומית א'? זה אומר שמקצים את הקרקע בלי מכרז, שנותנים מענקי פיתוח, שנותנים עטבות מס. כלומר, כל האזורים של ערבים, בני מיעוטים ואחרים, זה לא משנה גם אם הם במרכז או אם הם בפריפריה, זכאים לאזורי עדיפות לאומית א', משמע הרבה יותר קל ויש הרבה יותר מענקים להקים שמה מפעלים. אני לא משתחרר מהרושם שאני נוצר במהלך השיחה איתך, כבוד השר, שהמגזר הערבי לא יודע את הדברים שאתה מספר עליהם. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך שאני יכול... אז אולי אתם צריכים לעשות יותר, לידע את האנשים. אכן, כן. אגב, אני יכול להגיד לך שאפילו גם במגזר היהודי לפעמים לא יודעים כל מה שאנחנו נותנים. לא, אבל אלה דברים מאוד חשובים במגזר. נכון, אבל אתה צודק. גם במגזר הערבי, נכון? אנחנו משתדלים לעשות כנסים אזוריים בכל מקום, מגיעים להרבה ערים, אבל כנראה שצריך אולי להגביר את זה, ואני בהחלט מקבל את ההמלצה הזאת בחום. כן. טוב, אנחנו עכשיו נצא להפסקת פרסומת או פרסומות שאנחנו חיים מהם כפי שאתה מתאר לעצמך. אחרי הפרסומות אנחנו נחזור לשיחה איתך, כבוד השר, שר הכלכלה, חבר כנסת אלי כהן. תודה רבה. שוב, שלום לך, כבוד השר. שלום רב. רציתי לשאול אותך, איזה קשרים יש לך עם המגזר הערבי, עם ראשי ערים, עם אנשים שאתם אולי עובדים איתם, כי זה חלק מהעבודה שלך כשר כלכלה? בהחלט. קודם כל, נפגשתי עם לא מעט ראשי ערים, שלמעשה מייצגים את התושבים. אולי חברי הכנסת, לא? כן, יש גם בהחלט עם חברי הכנסת, אתה יודע, לבוא ולקדם נושאים משותפים, וגם שפונים אליי חברי כנסת, גם ערבים, על מנת לבוא ולסייע בדברים שתחת תחום משרדי. אני אומר לך, לדאוג לכך שכמות המועסקים בקרב המגזר הערבי, שהם יקבלו שכר יותר גבוה, שיהיה אזורי תעשייה, זה לא רק אינטרס של המגזר הערבי, זה אינטרס של מדינת ישראל. הדבר הזה הוא חשוב לנו. כשאנשים עובדים, יש פחות פשיעה.
שאנשים עובדים, יש להם יותר כסף לתת לילדים לחינוך. שאנשים עובדים, הם פחות באים ללשכת הרווחה. ולכן, הדבר הבסיסי הזה הוא כל כך חשוב, ואני אומר שוב, זה אינטרס בנושא הזה של כולנו. ולשמחתי, שמגיעים אליי, אתה יכול לשאול, אנחנו פותרים דברים. לוקח את הדברים, עושה אותם, פותר אותם, רואים, עוקבים, ואני אשמח אפילו פעם באחד ההזדמנויות, שאנחנו נהיה בשטח, תוכלו לראות בשטח מפעלים, קמים באזורי תעשייה, גם ביישובים ערביים, וגם באזורי תעשייה משותפים של יישובים יהודים וערביים. כן, אשמח לסקר דבר כזה בהזדמנות. בעניין של הרשימה המשותפת, מה דעתך על הרשימה המשותפת קודם כל? אני אגיד לך את דעתי. אני חושב שהרשימה המשותפת לא עושה מספיק עבור המגזר הערבי. אני חושב שיכולה לעשות הרבה יותר. ואם באמת הם רוצים לייצג את עזה, אז שילכו יגורו בעזה. וישבו שם ויהיו חברי פרלמנט בעזה, ושייצגו את עזה. אם אני לא טועה, מי שהצביע בעיקר עבורם, אלה תושבים ערביי ישראל. אנשים שרוצים לחיות במדינה. אנשים שרוצים להשתלב. ולכן אני חושב שהם צריכים באמת דווקא יותר לבוא ולדאוג לדו קיום, ולא לבוא ולדאוג לשיסוי, שידאגו לגנים, לבתי ספר, לכבישים, לתוכניות מתאר, למפעלים, לאבי משקיעים, להעלות את רמת החיים. ולכן אני אומר, הם בנושא הזה, הם חברי הכנסת במדינת ישראל. הם נבחרו על ידי אזרחי מדינת ישראל, שאזרחי מדינת ישראל יכולים להיות יהודים, מוסלמים, נוצרים, דרוזים, כל אחד, לא משנה. ואני חושב שהם יכולים לעשות הרבה יותר. במקום להיות ממוקדים בעזה וברמאללה, שם יש רשערים, ושם יש חברי פלמנט, שיהיו ממוקדים ביישובים הערביים. ואני אגיד לך משהו, היישובים הערביים צריכים את זה. היישובים הערביים צריכים נציג שיבוא ובהחלט ויתפל, כי יש בעיות, כי יש אפליה, כי יש פערים, וצריך לצמצם את הפערים. אבל במקום להתמקד בצמצום פערים, עסוקים באמת בדברים שאני חושב שלא מקדמים בנושא הזה, את הדו-קיום, ולי חבל, אני חושב שהדבר הזה לא משרת אותנו, ודווקא אם נעבוד ביחד, אני חושב שזה יהיה מסר נכון יותר וטוב יותר לחברה. לאחרונה אני הייתי לכמה ימים ממושכים בכנסת, וראיתי את הפעילות של הכנסת כולה, מכל המפלגות, ושמתי לב שהיחסים בין חברי כנסת יהודים וערבים בכנסת הוא שונה מזה שמשתקף בתקשורת. אתה יודע למה אני מתכוון. אני יודע למה אתה מתכוון, אתה יודע שלפעמים אפילו בוויימים ריב, כל אחד על מנת, כן, אתה יודע, מה שנקרא אפילו. ומה כחלון אמר להם כשהיה, העביר את החוק התקציב שדיבר עם טיבי, למה אם אנחנו אומר לו, אני הכנתי תשובה, למה לא הגבת, תגיב, אני הכנתי לך תשובה והתחיל לצחוק. כלומר, אתם, האווירה שם היא שונה, לא כזו שאנחנו רואים בתקשורת. נכון, אז מאחורי הקלעים האווירה היא שונה, אבל אני אגיד לך משהו, לי חשוב שלא רק מאחורי הקלעים האווירה תהיה טובה, אלא גם בקלעים עצמם, גם מה שהציבור יש האווירה תהיה טובה, שגם בדברים עצמם לגיטימי שיש מחלוקות. אבל לבוא ולראות דברים, איך כן לקדם דברים, איך כן לעבוד יחד. ולכן אני אומר, אתה יודע, באמת במזנון הכנסת ובחדר אוכל, יושבים ומדברים ולא משנה מאיזה רשימה אתה ומאיזה סיעה אתה. אבל חשוב לי שהדברים האלה לא יהיו רק מאחורי הקלעים. והחיוכים ולחיצות היד והכבוד שיהיה גם במצלמה עצמו. ולא מה שהציבור יראה, זה לצורך העניין שמדברים בצורה לא מכובדת אחת לשנייה, נהפוך הוא. אבל אני רואה ראיתי והרגשתי וגם שמעתי, לפעמים חברי הכנסת הערביים מאוד רוצים להיות ביחסים טובים עם השרים. כי מה, אני בטוח שאתה עברת את זה גם איתם. כי בסך הכל הם, בסופו של דבר הם רוצים לעשות דברים טובים. כלומר, אתה לוקח חברי הכנסת מכל הרשימה המשותפת, הם ישמחו לשתף פעולה בצורה זו או אחרת עם שרים לטובת המגזר הערבי. השאלה, איך אתה רואה את טובת המגזר הערבי ואיך הם רואים את טובת המגזר הערבי? קודם כל חשוב לי להגיד דבר אחד, אסור לעשות הכללות. אסור לעשות הכללות. אתה יודע, גם אצלנו יש חברי כנסת לפעמים, שאיך אני יכול להגיד לך, שלא מתבטאים בצורה מכובדת. אתה רואה את ערוץ הכנסת לפעמים? אשתי רואה. אז אני רואה. אשתי רואה למה?
הרבה פעמים אני חוזר בלילה הביתה, אז היא רואה אם אני באמת בכנסת או במקום אחר. אז היא יכולה לדעת כל רגע נתון, כן. איפה, אני? איפה אני נמצא ואיפה היא קיימת. אז אני בדרך כלל נמצא בכנסת, אז אני פחות רואה את ערוץ הכנסת. אבל ככה להסבר לאנשים שלא היו בכנסת, בעצם מי שבא לכנסת, הוא יכול לדעת מי מחברי הכנסת שנמצא שם, כי יש לוח גדול, נכון. שכל הנמצאים הנוכחים מופיעים כאילו עם אור, והאחרים שלא שם בלי אור, התמונות נכון. שלהם, נכון? נכון. אז כך שאשתך יכולה יש להירגע. יש את זה גם באינטרנט, יש את זה גם באינטרנט, מי שרוצה לדעת מי נמצא ומי לא, הכל קיים, יודעים איפה, המקום מצולם. כן. כל הזמן. זה כמו האח הגדול כזה, כן, עם 120 אנשים שנמצאים שם. כן. אתה לא חושב שחברי הכנסת היהודים, אני אקרא לזה, אני אקרא להם בשמם, צריכים להבין יותר את הצרכים, את המצב, את השאיפות של חברי הכנסת הערבים. הרי הם מצד אחד, זה ממש פילוסופיה כבר, מצד אחד הם ערבים ישראלים, אזרחי מדינת ישראל. מצד אחד. מצד שני הם גם פלסטינים, לפחות חלק ניכר מהם ככה מגדיר את עצמו. ואז הם לא רוצים להיות במצב שכאילו, שהם נראים לפי, בעיני הציבור שלהם, כמי שלא עושים למען העם שלהם גם. הרי אם היה מדובר בחברי כנסת יהודים, אנחנו היינו מותחים ביקורת קשה עליהם אם לא יעשו למען עמם. מה אתה אומר על זה? אתה יודע, יש לדוגמה, תיקח את צרפת. בצרפת יש נוצרים, יש יהודים, יש מוסלמים, כולם חיים יחד. אף אחד מהם לא רוצה לבוא ולהחליף את צרפת. מדינת ישראל היא קיימת. לצערי, חלק מהם היו רוצים לראות את מדינת ישראל נעלמת. אבל זה לא יקרה. ואני אומר לך משהו, יש לי לא מעט חברים, לא בכנסת, חברים אישיים שלי, שאני נפגש איתם עם המשפחות, שאני אוכל אצלהם צהריים, שאני נפגש איתם, חברים טובים מאוד בבקה אל-גרבייה ובאילבון, בהרבה מקומות שקיימים ונמצאים, והם רוצים לחיות במדינת ישראל. והם אומרים, אנחנו ערבים ישראלים, ומדינת ישראל זה המדינה שלנו. וישבתי עם חבר רק השבוע, והוא אומר לי, אתה יודע מה, אני כל כך שמח שאני במדינת ישראל, שהיא מדינה דמוקרטית, שאני יכול לבוא ולדבר. הוא מספר לי שהוא היה בבית מלון בירדן, שם מהצד השני של ים המלח, והוא רואה שם אנשים סורים, שהוא ראה שאיך הם ברחו לירדן, ואיך הם פליטים, ואיך שמה אין להם זכות, לא דמוקרטית. והוא מספר להם איך, והוא אומר להם שבישראל מקבלים קצבת זקנה, ומקבלים קצבת ילדים, ואפשר לבוא ולדבר, ויש תקשורת חופשית, ואפשר לטוס מחוץ לארץ ולחזור מתי שרוצים. ולכן אני אומר, בנושא הזה צריך לחיות ביחד. מדינת ישראל היא כאן, מדינת ישראל זאת היא עובדה, ואתה יודע מה חשוב? שהם יבואו ויתפלו בדברים של ערביי ישראל. אתה יודע, כל היום עזה, עזה, עזה קיימת. למדינת ישראל אין שום ויכוח עם עזה. אנחנו החזרנו את עזה עד הסנטימטר האחרון, לצורך, והם בקטע הזה ממשיכים בנושא הזה לבוא ולראות ולריב. והיום, המדינה היחידה במזרח התיכון, שהערבי יכול להרגיש בטוח, ויכול לשבת בבית קפה בלי לסובב את הראש לאחור, שאולי יבוא לו שיעי או סוני או כזה דבר, זה כאן במדינת ישראל. ולכן אני אומר, ואני לא רוצה לעשות הכללות, חשוב לי מאוד, יש חברי כנסת טובים אצל היהודים, טובים אצל ערבים, ויש בעייתים פה ויש בעייתים שם. אני חס וחלילה לא רוצה לעשות שום הכללה. אבל, אני אומר, אפשר להיות כמו שאפשר להיות ערבי בצרפת, כמו שאפשר להיות ערבי בבריטניה, אפשר להיות ערבי במדינת ישראל. אין בזה שום בעיה. ולבוא ולפעול ולקבל את הזכויות ולהיות חלק מהחברה. ואני יכול להגיד לך משהו. רוב החברים שלי, שאני רואה אותם ואני פגש אותם, רוצים להיות חלק מהחברה. מדברים על דו-קיום. אתה יודע שאני בא איתם, ואני נפגש איתם עם החברים והמשפחות, ואוכלים ארוחת ערב, ותהיו בריאים, יש לכם הכנסת אורחים, תמיד מצוינת ויפה ומכובדת. אז כל אחד שיתפלל למי שהוא רוצה. אחד הולך לבית כנסת, אחד הולך למסגד, אחד הולך לכנסייה, אבל יושבים וצוחקים ואוכלים ומדברים, ואלה הדברים. ולכן שיפעלו לטובת ערביי ישראל, לטובת שילוב, לטובת דו-קיום, לטובת לחיות ביחד. כן, בוא נעבור לנושא אחר, כבוד השר. הנושא של התאחדות התעשיינים, מה הם עושים למגזר הערבי? הם משלבים את המגזר הערבי איתם? יש בכלל כל שירות שהוא שלהם למגזר הערבי? קודם כל, הם בצורה זו אחרת קשורים אליך, למשרד כן, שלך. התאחדות התעשיינים זה גוף עצמאי.
זה גוף עצמאי, זה גוף וולונטרי, שמקימים אותו כל התעשיינים במדינת ישראל, על מנת לשמור על האינטרסים של התעשיינים למול הממשלה ולמול הכנסת ולמול גורמים. מה הקשר שלהם עם המשרד שלך? הקשר שלהם, אז אני אומר, הם הגוף שמייצג את הגוף האזרחי, שמייצג את התעשיינים, ובאים איתנו בדין ודברים. בהתאחדות התעשיינים, כמובן שאין אפליה כזאת או אחרת, אבל המגזר הערבי לא מופיע שם, אין, לא עושים אז כלום. אז זה צריך באמת לבוא ולהיות יותר מעורב, וככל שאנחנו בהחלט נקים יותר מפעלים, אז אני מניח שיהיה להם גם יותר ביטוי ויותר מעורבות, אבל כולם יכולים להיות שם חברים, לא משנה מאיזה מגזר הם מגיעים. אתה בדרך של, אני לא יודע אם אני מחמיא לך או שאתה מעדיף להיות עצמאי, בדרך של כך לא אתה תמיד מנסה, לפחות לפי האינפורמציה שאני מקבל על המשרד שלך, להוריד מחירים, להוזיל מחירים. וגם לעמך, לאנשים הפשוטים. זה מדיניות, לא? ברור שזה מדיניות, כי אתה יודע, אני אומר תמיד שאני רוצה שאנשים שעובדים יוכלו להתפרנס בכבוד. יש מוצרים במדינת ישראל שנמכרים 50% ו-60% יותר מאירופה, ואת זה אני לא מסכים. במדינת ישראל יש לא מעט אנשים שרוצים להיות יבואנים בלעדיים. עכשיו אני אספר לך בסם, כל אחד רוצה להיות בלעדי. למה הוא רוצה להיות בלעדי? הוא רוצה להיות בלעדי בשביל שנקנה רק ממנו. והוא רוצה שנקנה רק ממנו, לא בשביל לתת לנו שירות יותר טוב, אלא בשביל להעלות את המחיר. ואני וכך לא שוברים מונופולים. שברנו את המונופול בבנקים, שברנו את המונופול במכון התקנים. היה לכם משהו עם ההגבלים העסקיים גם. נשבור את המונופול של היבואנים הבלעדיים. מי שרוצה למכור בישראל, תמכור במחיר הוגן. אין שום סיבה שבלונדון ובברלין יהיה יותר זול במדינת ישראל. אני רוצה לגלות לך סוד. מי שמוביל אצלי במשרד את הרפורמה החשובה הזאת, זה בחור בשם אנואר, בחור מהמגזר, שעושה עבודה מצוינת. מה השם השני שלו זוכר? חליף. אנואר חליף. כן. עושה עבודה מצוינת, ואני כאן לצורך העניין באמת רואה אותו, נותן לו את כל הכלים, ואני אומר לו, אנואר, לך, תילחם, תשיג את התוצאות, לטובת מדינת ישראל, לטובת האזרחים, לא משנה, ערבים, יהודים, תלך, תעשה ותקדם את זה. וגם אצל במשרד יש שילוב יפה, עובדים ביחד. אגב, הוא נבחר באחד מתוך חמשת הצעירים המובילים של המשרד. באמת מעניין. בעניין של המדען הראשי, הוא כפוף לך, נכון? כן. מה הוא עושה למגזר, אם בכלל? בהחלט. אנחנו קודם כל נותנים מענקים לכל מי שרוצה לבוא ולהקים חברות טכנולוגיות. ואנחנו נותנים העדפה גם לבני מיעוטים וגם לפריפריה, כי גם הרבה מהיישובים לא נמצאים במרכז, יותר נמצאים בפריפריה. ולכן כאן יש מענקים שכל מי שחושב לבוא, אני אומר גם לכל הצופים שרואים אותנו עכשיו, כל מי שרוצה להקים עסק קטן, מפעל תעשייתי, רוצה לפתוח איזה סטארט-אפ או חברה טכנולוגית, תיכנסו לאתר של משרד הכלכלה. אתם תראו שם מגוון רחב של שירותים שהמטרה שלנו לבוא ולתת לכם, כאשר יש העדפה מתקנת לבני המגזר הערבי, שזה לצורך העניין מסייע להם, ולכן חשוב לנו שגם יהיה טכנולוגיה ויהיה סטארט-אפ בקרב המגזר הערבי. אגב, יש גם חברות ישראליות שהקימו אגב גם ברמלה, אפילו מתחמי הייטק, והיום בתחום ההייטק, אתה יודע שיש את הכל באינטרנט, זה פחות חשוב איפה אתה גר, כי היום הכל עובר באינטרנט, היום זה קל ופשוט, וכפי שאמרתי כבר לשמחתנו, כבר היו אקזיטים, סטארט-אפים במגזר הערבי שהצליחו ונמכרו בלא מעט כסף. בעניין של המגזר הערבי, יש ערים שמועדפות בעיני המשרד שלך, או שכאילו במובן של נאמר ערים כמו טייבה, סכנין, נצרת, אום אל-פחם, רהט, יש יישובים גדולים, האם היישובים האלה זוכים ביותר תשומת לב מטעמך, כבוד השר? בהחלט, כי לרוב את המרכזים האזוריים אתה מכיר ביישובים הגדולים. בכל היישובים שאתה ציינת, יש לנו שם מרכזים, יש לנו פעילויות שלנו, יש לנו משרדים שלנו, כי אתה לרוב הולך קודם כל ליישובים הגדלים, לפני שאתה בא בנושא הזה ליישובים הקטנים, ולכן גם היישובים הקטנים יכולים בדרך כלל להגיע ליישובים הגדולים, וליהנות מהשירותים שאנחנו נותנים. בעניין של המשכנתאות, אפשר לעשות משהו שכדי לשפר, להוזיל,
לתת אפשרויות יותר קלות, מקילות למגזר הערבי, כי בכל זאת המגזר הערבי הוא לא מגזר עשיר, הוא לא צפון תל אביב, הוא הרבה פחות. השאלה אם משרד כמו שלך, משרד שלך, שהוא מאוד משמעותי בין משרדי הממשלה, לוקח את הדברים האלה בחשבון ומנסה לעזור. קודם כל, בהחלט. קודם כל, עוד שהייתי חבר כנסת, יש דבר שכדאי שהצופים שלנו ידעו, יש דבר שנקרא משכנתא זכאות. ומשכנתא זכאות זה כל אחד זכאי, זה בין 100,000 שקל ל-300,000 שקל, שאתה מקבל הלוואה בתנאים נוחים ובתנאים מסובסדים, וכל אחד זכאי לה, והיא בריבית יותר טובה מהריבית הבנקאית, ולכן תדעו שאתם באים לכל בנק, תשאלו על המשכנתא זכאות, תבדקו כמה מגיע לכם, וכל אחד מכם זכאי לבוא וליצור בנושא הזה. ויש גם בנקים שעובדים, במיוחד במגזר הערבי, וחשוב לנו שהבנקים האלה יהיו וישמרו. מה אתה יכול לספר לנו, כבוד השר, על חוק התחרות? מדוע משנים את חוק ההגבלים העסקיים ומה זה אומר? אנחנו רוצים, אתה יודע, במדינת ישראל היא כמו אי. מה זאת אומרת כמו אי? אנחנו לא מוקפים בים, אבל אין מספיק מסחר עם השכנות שלנו, ואנחנו רוצים דווקא להגביר את המסחר. אבל עד שיהיה את המסחר, אז אנחנו רואים שהמחירים בישראל יותר גבוהים אפילו בחלק מהדברים, אפילו מאירופה. אגב, בשנות ה-80 היינו אפילו יותר זולים מאירופה. היום אנחנו יותר יקרים, בממוצע ב-19%. ולכן אנחנו נתנו לממונה על ההגבלים העסקיים, לבוא ולקדם, לא רק למנוע מיזוגים שפוגעים בתחרות, אלא לקחת ענפים ספציפיים ולקדם אותם לתחרות. ולכן זה חוק שהולך לעלות ביום ראשון הקרוב. עשינו דבר נוסף השבוע. פעלנו שכל התקינה במדינת ישראל, אתה יודע, מי שרוצה לייבא מוצרים למדינת ישראל, לפעמים צריך ללכת למכון התקנים. זה לוקח זמן, זה עולה כסף, זה לוקח בירוקרטיה. עשינו כאן הקלה מאוד מאוד משמעותית, שמי שייבא מוצרים, שכבר מאושרים על ידי תקינה אירופאית או אמריקאית, יוכל מיידית לבוא ולהעביר אותם לישראל. זה ישחרר חסמים ויוזיל את יוקר המחיה. שאתם עושים מה שאתם עושים, השר אלי כהן, אתם חושבים על הבחירות? תראה, תמיד אתה בהחלט, אתה רוצה בסוף היום לבוא ולזכות להערכה. אתה יודע שאתה עובד, ואני עבדתי במגזר הפרטי, אתה רוצה להצליח ואתה רוצה להרוויח כסף. שאתה עובד מורה, אתה רוצה שהתלמידים שלך יצליחו. כאן אנחנו רוצים שהבוחרים שלנו והציבור יהיה מרוצה. ולכן אנחנו תמיד נרצה שהם יביעו בנו אמון, בהחלט. ואני יכול להגיד לך שגם אני כשר הכלכלה וגם כחלון כשר האוצר, תפקידים מאוד קשים. הרבה פעמים תפקידים שאנשים מתקשים להצליח מהם, ואנחנו ברוך השם נמצאים בסקרים, מצבנו בסדר. אני מקווה שאפילו נגדל משמעותית ביחס לפעם הקודמת, כי אנחנו בהחלט עושים דבר אחד, עושים, פחות מדברים, ואני שמח, אתה יודע, אני פעם ראשונה נמצא אצלך, תוכנית מרכזית, תוכנית כזאת היא חשובה, שפונה לקהל, ולכן אנחנו כנראה צריכים לבוא ולשפר את ההסברה. אבל כל משפחה נגענו בה. אם יש לך... אתה מצפה לקבל קולות גם מהמגזר הערבי? בהחלט. האם עשינו איזו אפליה לרעת המגזר הערבי? האם שעשינו תוכנית חיסכון לכל ילד, זה עבור הילדים והנכדים שלך ועבור הילדים שלי? כן. שאלנו את הקצבאות קשישים, זה היה עבור ההורים והסבים והסבתות של כולם מכל הצדדים, שהורדנו את מחירי המים, הורדנו בנושא הזה לכולם, בהחלט, אנחנו פעלנו בצורה טובה ומכובדת עבור כולם. אני יכול לציין גם את השר כחלון, גם את חבר הכנסת אכרם חסון, חושב שגם אותי וגם את יתר החברים, שתמיד פעלנו בצורה שוויונית עבור כולם. אנחנו לפחות התייחסנו בצורה שוויונית לך, כמו כל חברי הכנסת הערביים, אתה שר, אין לנו שרים, בעצם יש, איוב קרא גם הוא היה פה. כבוד השר אלי כהן, שר הכלכלה, חבר כנסת גם, אני מודה לך שבאת לאולפנינו, ושיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. טובת כולנו. אכן כן, תודה רבה, ושמחתי להתארח אצלך בתוכנית, הפעם הראשונה, אבל לא האחרונה. תודה רבה.